רבותיי, תדעו לכם, אם אדם יחוש את הקדוש ברוך הוא, הוא לא צריך שוטרים. הוא לא צריך משטרה, הוא לא צריך משפט. הוא יודע שיש מלך אוהב צדקה ומשפט, והוא יודע שמלך במשפט יעמיד ארץ, והוא יודע שהקדוש ברוך הוא שופט כל הארץ. והוא יודע שהוא יום אחד יצטרך לעמוד לפני הקדוש ברוך הוא למשפט ולדין על כל מעשה קטן וגדול. ודע כי על הכל יביאך אלוהים במשפט על כל נעלם עם טוב ועם רע, אומר שלמה המלך. אין דבר נעלם עמך ונסתר מנגד עיניך, הכל שפיט. הכל שפיט. אנשים חושבים שיכולים לעשות בעולם הזה מה שהם רוצים. נכון, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, זה בחירה. אבל בסוף זה בחירה. נכון, זו בחירה. אתה יכול לעשות מה בא לך. אבל תדע לך, איך אומר שלמה המלך, הגמרא אומרת? שמח בחור בילדותיך, ויטיבך ליבך. ועליך אחר מראה עיניך, שטוף את העיניים, אח שלי. ודע, כי על הכל יביאך אלוהים במשפט. אומרת הגמרא, מה זה הסתירה הזאת? בהתחלה אתה אומר, שמח בחור, תעשה מה בא לך, בסוף... אומרת הגמרא, עד כאן דברי יצר הרע, מכאן ואילך דברי יצר הטוב. יצר הרע אומר, שמח בחור בילדותיך. שמח בחור, בין, אתה צעיר, העולם שייך לצעירים, מה אתה השתגעת, מה אתה זקן? אם לא תהנה עכשיו, אם לא עכשיו ומתי? כתוב פרקי אבות, לא, אם לא עכשיו ומתי? אתה השתגעת? ותבחר לי בך, תהנה שלי, שתה, תעשה הקפצות, שוטים, שתגע, כך סמים לטף ושחלת, ואללה, העולם שייך לצעירים, תעשה חרקות בשכונה, שתולל, הלו? ותבחר לי בך, ועליך אחר מראה עיניך. אללה, זו ישרה בעיניי, והיא ישרה בעיניי. העיניים שלו כמו ממטרה. הלו, עד כאן יצר הרע. מה בהמשך? יצר הטוב, לוחש לך באוזן השנייה. אח שלי, וידע, כי על הכל יביאך אלוהים במשפט. בסוף יש משפט, בסוף יש קופה רושמת, ואצלנו הקופה רושמת במדויק. לא פחות ולא יותר.